שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בערב ראש השנה וסומה עלינו לתת את הדעת על עיקרו של יום, יום תרועה יהיה לכם. גולת הכותרת מרכז היום תקיעת השופר, לשמוע כל שופר. תפקידו של השופר להרטיט את ליבנו מאימת הדין, וכפי שהרמב״ם מתאר את זאת בהלכות תשובה, שהשופר תפקידו לשפר, שופר אותיות שפרו מעשיכם, כפי שאומר הרמב״ם, אור ישנים משנתכם ונרדמים הקיץ מתרדמתכם. אבל השופר לא מיועד רק להרטיט את ליבנו, לשופר יש עמקות במיוחד לקולות שהוא משמיע. קולות אלה משפיעים עד כיסא הכבוד שבשמיים, כפי שחז"ל מדייקים מהפסוק עלה אלוקים בתרועה השם בקול שופר. עלה אלוקים, אלוקים זה כינוי לקדוש ברוך הוא במידת הדין. השם בקול שופר, השם זוהי מידת הרחמים. אז איך מידת הדין משתלבת באותו פסוק עם מידת הרחמים? פה זה גזירה, פה זה עונש, פה זה תקופות קשות, ופה זה רחמים, פה זה חסד, פה זה דברים טובים. איך זה מסתדר? עלה אלוקים בתרועה והשם בקול שופר. אומרים חז"ל, בשעה שישראל נוטלים את שופריהן ותוקעים לפני הקדוש ברוך הוא, עומד הקדוש ברוך הוא מכיסא הדין ויושב בכיסא הרחמים, שנאמר השם בקול שופר. כלומר, קולות השופר משפיעים לא רק עלינו, אפילו הקדוש ברוך הוא משנה מקצה לקצה, ממידת הדין הוא עובר למידת הרחמים. איך ייתכן שקולות השופר השפעתן כל כך עמוקות, שמקצה לקצה הקדוש ברוך הוא ממש משנה דין לרחמים, כיסא דין לכיסא רחמים? זה קיצוני מאוד. איך ייתכן שהקול של השופר עד כדי כך משפיע? אפשר להסביר זאת כך. חז"ל אומרים שיש לנו ראי שלושה סוגי קולות. שופר, תקיעה, שברים, תרועה. התקיעה בכינוי חז"ל פשוטה. שברים מסמלים הנחה של אדם המתייסר במכאוביו, ותרועה יללה של אדם הבוכה. ובדרך כלל כך הדין, שתמיד כשאנחנו תוקעים שברים או תרועה או שניהם יחדיו, תמיד יש תקיעה לפני ותקיעה אחרי, בלשון חז"ל, פשוטה לפניה ופשוטה לאחריה. למה יש צורת תקיעה כזאת? תמיד יש תקיעה לפני, תקיעה בסוף, ובאמצע יש שברים ותרועה. ללמדנו שהתקיעות הללו מסמלות בעצם את ההיסטוריה של עם ישראל. המעמד הראשון שנהיינו בו לעם, מעמד הר סיני, מתן תורה. ושם נאמר, וקול השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר ואלוקים יעננו בקול. השופר הראשון מסמל את ההיסטוריה, את העבר מאז מתן תורה, כשהקדוש ברוך הוא פרס את חסותו עלינו ונהיינו העם הנבחר בניו של מקום. השופר, התקיעה האחרונה, זה מסמלת את התקיעה של עתיד הגאולה של עם ישראל, כפי שמתאר את זאת ישעיהו הנביא, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים. תקיעה לפניה היא מן העבר, תקיעה לאחריה היא עתיד. באמצע שברים תרועה. זה לא רק הנחה של אדם בודד או יללה שלו, זאת הנחה ויללה של המוני בני ישראל שהיו דבקים בקדוש ברוך הוא לאור כל ההיסטוריה, ונרדפו על ידי אנטישמים בכל דור ודור שקמו עלינו לחלותינו, רק בגלל שדבקנו ביהדותנו, דבקנו בתורה ובמצוות,
והלכנו בדרכו של הקדוש ברוך הוא, אבינו שבשמיים. ובגלל זה נרדפנו. ואנחנו נמשלים לרמטכ"ל, שהגיע לגיל פנסיה, כל חייו חירף את נפשו לטובת המלך, המלוכה, המדינה והעם. וכשהוא יצא לפנסיה הוא ערך מסיבה. והוא כגוי, כדרכם של אלה, להשתקר בקלות. והוא השתקר, לקח את המיקרופון באמצע המסיבה, והתחיל לדבר כמה דברים שבאמת יצאו מכלל מחשבה, כי הוא לא היה צלול בדעתו, היה שטוי, והתחיל לדבר בגנותו של המלך, ממש, ולעג לו וביזה אותו. מיד הדברים הועברו לאוזניו של המלך, והמלך החליט, אם זה האיש, כנראה טעיתי בו, והוא חייב הריגה. לפני שביצעו את ההריגה, הוא ביקש להיכנס אל המלך. המלך לא הסכים. בשום אופן, כמה לחצים שלחצו על המלך, המלך לא נאתר לבקשה. אני את האיש הזה לא רוצה לראות, ודאי לא לשמוע. עד שבסופו של דבר הגיעו לפשרה שהוא יגיע, אבל בתנאי שהוא לא מוציא הגה מפיו. אמרו לו לרמטכ"ל, מה אתה שמח? מה אתה תבוא להגיד לו, בלי להגיד לו מילה, אז מה תעשה? הוא יסתכל עליך, תסתכל עליו, וזהו, אחר כך יארגו אותך, מה אתה צריך את הפגישה הזאת? אמרו, תסמכו עליי. הגיע הרמטכ"ל לפגישה, המלך יושב על כיסאו, ואסור לפי ההסכם לרמטכ"ל לפתוח את פיו. כל מה שהוא עשה, הוא פתח את חולצתו, וגילה את בטנו ואת חזהו. כמה צלקות מחרבות ומקרבות, שהוא חירף את נפשו לטובת המלך, הממלכה שלו, והעם והארץ. אז המלך אמר לעצמו, אם הוא חירף נפשו 40 שנה כרמטכ"ל, והגן עליי, על ממלכתי, על משפחתי ועל עמי, אי אפשר להרוג אותו. אותם יללות, אותם בכיות ואנחות שישמעו מקולו של השופר, באים כאילו לפתוח את ליבנו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. כמה כמה סבלנו כיהודים. עד היום, אפילו שיש לנו ארץ ומדינה, אנחנו סובלים על כך שזאת מדינה יהודית. מכל הבחינות. אנא ריבונו של עולם. רוצים כבר שהתקיעה הזאת, שאתה מייעד לעתיד, שהיא תתקרב להיות כבר השנה. תשפ"ג. שתהיה שנת פריון, תהיה שנת פריחה גדולה, ושכבר נשמע את הקול של השופר העתידי, והיה ביום ההוא, יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, במהרה בימינו, אמן.